נאמר בתורה, כבד את אביך ואת אמך, ונאמר, איש אמו ואביו תיראו. יש שני מצוות בתורה, יש מצוות כיבוד אב ויש מצוות מורה מאב כלומר, שצריך לכבד את האב והאם, וצריך גם כן לירא מהם, ולהתנהג בצורה של פחד מסוים מן ההורים. המצווה הזאת היא מצווה גדולה וחשובה. ונאמר באריכות ימים, למען יאריכון ימיך. ולכן צריך כל אדם להיזהר במצווה הזאת, לכבד את הוריו בין בחייו, בין לאחר מותם, בין בחייהם ובין לאחר מותם, בין בדיבור, בין במעשה ובין במחשבה. גם לשרת אותם ולעשות מעשה על פיהם, וגם בדיבור. שלא יהיה, חס ושלום, ידבר בצורה לא ראויה כלפי ההורים שלו, או בביזיון. והדבר השלישי, גם במחשבה, צריך לחשוב על ההורים שלו דברים טובים, שיראה איזה נקודות ואיזה מעלות יש בהוריו, שראוי לכבדם בגלל המעלות המיוחדות שיש בהורים שלו, ולחשוב עליהם רק טוב. במצוות כיבוד אב האם נאמר, שאדם צריך לכבד את אביו, זאת אומרת, להראות לו כבוד ולדאוג למחסורו, למה שצריך לו. אם האבא אומר, אשכן מים, צריכים ללכת ולעשות את ציווי האב, וכדאי וראוי לעשות את המעשה בזריזות ולא בעצלתיים. כאילו המצווה הזאת היא כבדה עליו, כאילו קשה לו, אלא ישמח לעשות את רצון אביו, שעל זה יש מצוות עשה מן התורה. יש גם מצוות מורה מאביהם, שאסור לאדם לדבר בצורה לא נכונה כלפי אביו, ואסור לו למשל לשבת בכיסא של אביו, וצריך לעמוד כשאביו נכנס. כל זמן שאביו עדיין אה, אה, לא ישב, צריך לעמוד עד שיסתלק מעיניו או עד שישב. ולצערנו הרב, הרבה אנשים מזלזלים במצווה יקרה זו, ושאבא נכנס או אמא, זה לא משנה, לא קמים, וחבל שהם מאבדים מצווה יקרה כזאת ועוברים על אה, אה, הדין הזה שיש מצווה לקום בפני אב ואם. כמובן, אם אב ואם אוכלים, יש להם רשות למחול על כבודם ולהגיד לילדים שלא יעמדו, אבל לפחות פעם אחת ביום ראוי שהאב והם לא ימחלו, אלא אה, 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 שהבנים כן יעמדו בפניהם, שזה אה, מראה כבוד והדר להורים, ואנחנו ככה מכבדים אותם, ולכן טוב מאוד שההורים לא, י... לא ימחלו על זה, כדי שלחנך את ידיהם זה לטובת הילדים, זה לא בשביל לכבד את ההורים. בשביל שהילדים ידעו איך להתנהג, וזה ישרה אווירה של כבוד ומורא מאב ואם. בעזרת השם, מי שיעשה כך, אז בעזרת השם יאריכון ימיו, אמן כן יהי רצון.